אתמול שידרנו כאן את התמונות האלה מזירת התאונה באמצע היום. רקדן מקצועי, רוקד סולו מתחת לצינור מים שהתפוצץ בעקבות תאונה. זה הרקדן, אוטוטו נשוחח איתו. טוב, אתמול שידרנו כאן את התמונות של ריקוד באמצע היום בזירת תאונה בתל אביב. תכף שיחה עם הכוכב, קודם תזכורת. להתייבש, והנה הוא איתנו, יעקב פילצר, שלום. ערב מצוין. קודם כל ככה, תן לנו 60 שניות עליך. 60 שניות על עצמי, אני רקדן, אני לומד במרכז ביקורי העיתים, במסלול להכשרת רקדנים. אני באתי מירושלים, רקדתי בתיכון האקדמיה, הקמתי פרויקט שקוראים לו אמנות ברחוב, קבוצה בפייסבוק של אומנים צעירים שיוצאים לרחוב ועושים אמנות. מגניב. 60 שניות היה? לא. קיצרת? אתה לא. רואה, אתה אפילו צנוע, שכחת להזכיר כן, את זה. כן, אין הרבה מה. בעצם הרעיון של הפרויקט זה לשבור את הקו הדמיוני הזה שיצרנו משום מה, בין האמנות לרחוב. שהאמנות זה במוזיאון, הרחוב זה לא אמנות. בפרויקט שלי הכל מתחבר. אנחנו עושים את האמנות ברחוב. אז בוא באמת ננסה להבין את המקרה שבנסיבות שלו נחשפנו אליך. כן. קודם כל אתה מגיע למקום, אתה מוודא שהאמבולנס כבר לא באזור, והנפגעים פונו מזירת התאונה. האמבולנס עוד היה באזור, אבל הנפגעים פונו איתו. אני חושב שהמצב היה קל מספיק כדי שאפילו לא היה צריך לפנות אותם. אבל האמבולנס נשאר, כבר עמד בצד, הגיעו אנשי ביטחון, הכל היה בסדר. עכשיו באמת המוזיקה שאנחנו שומעים ברקע נוגנה במקום, או שטלתם את זה מאוחר יותר? לא, המוזיקה שהייתה הייתה מוזיקה מדהימה של צלילי מים, שנתנו לי הרבה השראה לתנועה. אבל המוזיקה שהוספה בקליפ הוספה לא על ידי, על ידי מי שהעלה את הסרטון בערוץ היוטיוב עיתונות אזרחית. כמה זמן לקחת שהשתלטו שם באמת על הצינור שהתפוצץ והפסיקו את בזבוז המים הזה? כמה שעות לקח, הרבה מים שהתבזבזו לצערי. כן, אבל הריקוד שלך הסתיים עוד לפני שהשתלטו על המים. כן, כן. ושאתה רואה את עצמך ככה בקליפ, מה אתה חושב? נהניתי לראות את עצמי, זה כיף שיש כזה פרסום. זה פחות אני, זה יותר אומנות ברחוב, כי הם באמת, הקבוצה הזו עומדת מאחוריי, וזה כיף. ועד כמה הייתה לך אינטראקציה עם הקהל מסביב, או שאתה שקוע בעצמך ולא ממש שם לב? חלק גדול מהרעיון באמת זה ליצור אינטראקציה עם אנשים. במקרה הזה יצרתי מעט, רק אחרי שיצאתי, הייתי בסוג של טרנס, רק אחרי שיצאתי ממנו וקצת הצלחתי לנשום, כי מאוד קשה לנשום מתחת למים, אז הגיעו אנשים, מאוד פרגנו, והיה כיף. סלח לי על השאלה, אבל זה לא מסוכן להחליק, להיפגע בתנאים האלה שם? לא, הייתי יחף, הרצפה מחוספסת מספיק, ממש לא הייתה סכנה. והרעיון הוא להמתיק את המרירות של התאונה באמצעות אומנות. כן, מאז יצא מתוק, זו הייתה הכוונה של הסיטואציה. הייתה סיטואציה גם מאוד יפה, וגם עם נסיבות מצערות, לא מדי, לשמחתי. ורציתי ככה להעלות קצת את המורל, היו שם הרבה אנשים שהסתכלו, לא הבינו כל כך מה קורה, והיה מאוד מעניין פתאום להעביר את הסיטואציה לכזה מקום. יפה, היה מאוד נעים להקים אותך. נעים להכיר אותך, תודה רבה. תודה רבה לך, להתראות. להתראות.